הכל התחיל בשנת 1951. מודקה הזגג ורעייתו ניהלו עסק קטן ופרטי בענף הזכוכית, ועשו את מלאכתם נאמנה. כעבור מספר שנים העסק של מודקה הזגג התפתח וצמח להיות עסק משפחתי מצליח. ומאז 1977 הפך מודקה מזגג פרטי לחברת זכוכית גביש. ובשנת 1993 הפכה החברה לחברה בעם. המשפחה התרחבה, העסק והצוות גדלו, ומשם חברת זכוכית גביש בעם מתכננים ומבצעים בהצלחה פרויקטים בכל סדר גודל, עם כל סוגי הזכוכית ובהתאמה אישית ללקוח. בצמוד לאולם התצוגה של חברת זכוכית גביש נמצאים הצוות המקצועי והמיומן של המפעל, עם מכשור מתקדם ויכולת לייצר זכוכיות בכל מידה ועל פי הצורך. הבאים לחברת זכוכית גביש בעם. מעל 40 שנה של התמחות ומצוינות בתכנון והקמה של מערכות זכוכית מתקדמות. זכוכית גביש, יחד עם צוות היועצים המקצועיים של החברה, מלווים את הפרויקט משלב התכנון ועד לשלב ההתקנה, הן בבית הלקוח והן בבית העסק. החברה מספקת ללקוחותיה את כל פתרונות הזכוכית והפרזול הקיימים. לשם כך, בזכוכית גביש קיימת מחלקה טכנית ובה גרפיקאית, מעצבת מוצר, אדריכלית ומעצבת פנים, שיתנו מענה מקצועי ועבודה מול מעצבי פנים, אדריכלים וקבלנים מהשורה הראשונה. אולם התצוגה של חברת זכוכית גביש בעם נמצא ברחוב בעלי המלאכה 24, אזור התעשייה קריית ביאליק. באולם התצוגה הגדול והמרווח תמצאו שלל אפשרויות ודוגמאות של זכוכיות עם הדפסות מרשימות, מקלחונים ופתרונות סגירה לחדרי רחצה. הצוות המקצועי ילווה אתכם צעד אחר צעד בכל השלבים. חברת זכוכית גביש מתמחה בייצור של חיפויים לקירות ומטבחים, מקלחונים, מעקות, מראות, ויטרינות ועוד הרבה אפשרויות, בשלל עיבודים מרהיבים ובהתאמה אישית ללקוח. כדי לקבל את המפרט המלא, פנו אלינו לקבלת ייעוץ כדי לבדוק את האפשרויות המתאימות לכם. בנינו את בית חלומותינו בדניה בחיפה,
ורצינו לספר לכם על ניסיוננו הטוב עם חברת זכוכית גביש, שעשו לנו את כל המעקות בבית. יש לנו 100 מטר מעקות, יש לנו המון מקלחונים, והיינו כל כך מרוצים מהם שאפילו משטחי הזכוכית באמבטיות גם עשינו איתם, במקום לעשות שיש עשינו משטח זכוכית. קיבלנו יחס יוצא מן הכלל, שירותיות למופת, מחירים טובים, והכל באמת מעל ומעבר למצופה. ופשוט אנחנו מאוד מרוצים, ממליצים לכם בחום רב. רותי ממש נהייתה חברה שלנו, מרוב שנתנה לנו יחס כזה מדהים, פשוט אין דברים כאלה. והמתקינים, צוות המתקינים, פשוט אלופים. ואני מעצבת פנים בעלת משרד עצמאי, מלווה פרויקטים פרטיים וציבוריים. בניסיון שלי עם זכוכית גביש ברבות השנים, אני זוכה לשיתוף פעולה מקצועי בתכנון החללים השונים. משלב התכנון המוקדם נעשית חשיבה משותפת, והלקוח מקבל מוצר שנתפר על עמדותיו המדויקות. בשלב הביצוע, אני זוכה לצוות מקצועי ומיומן, ובכל השלבים אני נהנית משקט ומשירות מקצועי שנותן לי וללקוחות שלי להרגיש בבית. אני ממליצה על זכוכית גביש בפתרונות העיצוביים השונים, בגלל המקצועיות, בזכות השירות ובזכות המקצוענות ללא דופי. זכוכית גביש ביצעו אצלי עבודה גדולה מאוד במהלך הבנייה, שכללה מעקה למדרגות, מעקות למרפסות חוץ, חיפוי קירות במטבח ומקלחונים. העבודה בוצעה על הצד הטוב ביותר, תוך ירידה לפרטים קטנים, שירות תמיד עם חיוך ורצון להגיע לתוצאות הטובות ביותר. אני רוצה להגיד לך תודה בשמי ובשם חד ואשתי על החיפוי של המטבח שעשיתם לנו. אני רוצה להגיד באמת לכל מי שמעוניין ורוצה לעשות חיפוי למטבח, לקיר, אני אמליץ לו בחום שיבוא, שיראה. אני רוצה לציין את האמינות, את השירות, את המחיר הטוב שקיבלנו מכם, את היחס. ממש מהבחירה של העיצוב ועד ההתקנה. אני רוצה להגיד בוודאות גמורה שגביש זה צוות באמת מספר אחד. הם עבורי נהיו חלק מהמשפחה שלי. אנחנו התחברנו וממש כיף לעשות העבודה. היה מאוד כיף לעשות העבודה בגביש. עוד פעם, תודה רבה, מכל הלב. רותי היקרה, ברצוני להודות לך ולכל הצוות מזכוכית גביש על השירות, היחס האישי, המקצועיות, העמידה בזמנים והאמינות. כמעצבת אני רוצה ללקוחות שלי את הטוב ביותר, ולקח לי זמן לגבי סביבי את בעלי המקצוע שיענו על הדרישות. איתך, מהרגע שנפגשנו והעברתי אליך פעילות, לא הצטערתי לרגע. תמיד היית שם בכל שעה ובכל בעיה. עבדתי איתך במספר פרויקטים, והלקוחות ואני יצאנו מרוצים מהתוצאה הסופית. מקצועיות זה דבר שנבנה עם הזמן, ולהרוס את זה זה הכי קל, אבל לשמר את הקיים זו גדולה, ואת עושה את זה בענק. אז אני מודה לך ומאחלת לך שתמשיכי לעלות מעלה-מעלה, כי השמיים זה הגבול. תודה על הכל, רות. תולדנו פנינה, מעצבת פנים. שלום, שמי רובי, אני מנכ"ל העמותה למען הרגשית בנשר. הרגשתי חובה מוסרית, מצפונית ומקצועית להגיד המון המון תודות לחברת זכוכית גביש, ולעומד בראשה לרותי על יחס, גישה, מקצועיות והמון המון תובנה ורגישות לצרכי הפונה. הם עשו פה עבודה נפלאה בשיפוט של המטבח, של השירותים, של המקלחת, ובכל הנוגעים בדבר ולשביעות רצון השוהים במקום והצוות העובדים, פשוט עבודה נפלאה. חשוב לי מאוד להדגיש גם בנושא המחיר עצמו ובכלל בגישה לקוח, רותי שמה לב שיחס בסוף העבודה שמשהו בפנים לא כך דיבר אליה, היא שאלה ושהבינה שאני לא כך מרוצה מה שאני בחרתי, ללא עוררין, ללא היסוס, יודע רובי תירגע, אנחנו מחליפים את כל הדוגמאות מחדש על חשבון החברה. דבר נדיר, מצד שני משקף עד כמה שהחברה הזו איכותית ובאמת חשוב לעבודה וסביבות הרצון. הזדמנות מאוד טובה להודות לך רותי ולצוות העובדים שלך, על היחס, על הגישה, באמת ישר כוח, ושנמשיך לבוא אתכם בעתיד ככל שרק נוכל. המון תודות. זכוכית גביש, כאן כדי לתת לכם
שירות מצוין.